היי, תן לי לנסות בדבר הזה. נסיך, לא, זה רכב אנושי. טוב, אלו האלוהים, נכון? מה עכשיו? שחרר את הבלם ולחץ בעדינות על הדוושה השמאלית. אתה מתכוון ככה? וואו, הוא זז! נסיך, אתה ממש מגניב. זה רכב אוטומטי וקל לנהוג בו, תיזהר ממהמורות. זה מדהים! לא מהר מדי כדי שהמנוע לא יתחמם. נסיך, הרשה לי לנסות רק קצת. למה? התלגדת על הנסיעה. בבקשה. אין מצב. זה מגניב כל כך. אתה נוסע מהר מדי. מהר יותר? עכשיו תורי, אתה נוהג כבר המון זמן. אתה נהגת הרבה יותר. שקרן. בחיי המלך הדגול לוציפר, אני לא משקר. אל תערב את אבא שלי. אתה תמיד מרמה. מה בכלל הקטע עם השיער המטופש שלך? אל תדבר על השיער שלי, נסיך נפוח.